פרשת שבוע, פרשת תולדות. ויזד יעקב נזיד ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. ויאמר עשיו אל יעקב, הל איתני נא מן האדום, האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מכרח היום את בכורתך לי. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, ישבעה לי כיום, וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת, ויקום וילך, ויבז עשיו את הבכורה. מה היה כאן? עשו מכירה. מה יעקב נתן לעשיו? אוכל, לחם ונזיד עדשים. לא יותר. מה עשיו נתן לו את הבכורה? מה היה הבכורה, אומר רש"י? זה מי יעבוד בבית המקדש? מי יקריב קורבנות להשם יתברך? מה הפירוש? מה נותנים פה? את איזה דבר הוא נותן? הכוונה היא כזאת. עשיו היה לו אורות רוחניים מסוימים שליעקב לא היה אותם. אף על פי שיעקב אבינו היה יותר צדיק מעשיו, עשיו היה רשע, יעקב צדיק, אבל בתולדה, מלידתו, היה לעשיו אורות רוחניים מסוימים שאותם יעקב לא יכל לבד לקבל. כוח הבכורה נתן לו אורות רוחניים מסוימים. והאורות האלו, בהם היה תלוי לזכות לעבוד בבית המקדש. ואת האורות האלו עשיו נתן ליעקב. הוא מכר רוחניות וקיבל בתמורה לזה גשמיות. איך התייחס עשיו אל המכירה הזאת? ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה. פירוש הדברים. אלמלא שהתורה כתבה לנו את המילים שעכשיו קראנו, יכולנו לומר שבאמת עשיו הצטער מאוד שהוא הפסיד את הבכורה, אבל הוא היה כל כך רעב וכל כך השתולל התאווה שלו על הלחם ונזיד עדשים, שהוא עשה את השגעון הזה למקום שהוא זה את הבכורה. תורה מידע לא כך היה. ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה. אמר, זה שטויות. יעקב אבינו עשה עסק של טעות. הלך, הפסיד צלחת שלמה של עדשים, בשביל מה? בשביל בכורה. זה מה שאמר עשיו. בהמשך הפרשה, אנחנו רואים דבר אחר שיעקב לקח לעשיו, את הברכות. ושם עשיו, לא ויקום וילך ויבז עשיו את הברכות, אלא כשנודע לעשיו שיעקב אבינו קיבל את הברכות, כתוב בפסוק, כשמוע עשיו את דברי אביו, שיעקב קיבל את הברכות, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. צריך לדעת, כל מילה שהתורה כותבת זה כוח גדול. זה היה צעקה מזעזעת. ואולי היה ילד קטן, רש"י עושה את החשבון בסוף הפרשה, הוא היה בן למעלה מ-60. כי הברכות היו חשובות בעיניו. לעבוד בבית המקדש לא היה חשוב בעיניו. אבל, ויתן לך אלוהים מטל השמיים ושמני הארץ ורוב דגן ותירו שיעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך וישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור וברכך ברוך. יש כאן 10 ברכות. ויתן לך אלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ, ורוב דגן, ותירוש, יעבדוך עמים, וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך, וישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור, וברכך ברוך, 10 ברכות. את זה עשיו מאוד רצה. וכשהוא הפסיד את זה וקיבל את זה יעקב, צעק צעקה גדולה ומרד מאוד. ואחרי זה בהמשך כתוב, ואמר עשיו אל אביו, ברכה אחת היא לך אבי, ברכני גם אני אבי, וישא עשיו קולו ויבק. חוץ מהצעקה גדולה ומרד מאוד, הוא גם בכה, ובכה בקול, וישא עשיו קולו ויבק. בכי בקול גדול. אומר רש"י, כתוב בו בפסוק, ויאמר באחיך במרמה ויקח ברכתך, ויאמר, אחי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח, והנה אתה לקח ברכתי, ויאמר לו, הצלת לי ברכה, אומר רש"י. אמר לו אביו, אומר רש"י,
במדרש תנחומא, למה חרד יצחק? כתוב חרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד. למה הוא חרד? אמר, שמה אבון יש בי, שברחתי קטן לפני גדול ושיניתי סדר היחס. התחיל עשיו מצעק ויקבן איזה פעמיים, אמר לו, אבי, מה עשה לך? אמר לו, את בכורתי לקח. אמר, בכך הייתי מצר וחרד, שמעברתי על שורת הדין, עכשיו לבכור ברחתי גם ברוך יהיה. מה אומר כאן רשי? יצחק בהתחלה חשב שהוא עשה פה עוולה, שהוא ברך את יעקב לפני עשיו. אבל כשעשיו אמר לו שהוא מכר כבר את הבחורה לפני הרבה שנים ליעקב, זה היה לפני הרבה שנים, כי רש"י אומר שמתי היה הסיפור של הנזיד אנשים ביום שנפטר אברהם אבינו, אז הם היו בגיל 15, עכשיו זה למעלה מגיל 60, עבר למעלה מ-45 שנה בינתיים. ועשיו אמר ליעקב שהוא מכר, ליצחק שהוא מכר את הבחורה, אמר לו יצחק, אם ככה ודאי מגיע ברכות ליעקב, כי הברכות תלויים בבחורה. מה אנחנו, יש לנו ללמוד מכאן. ואנחנו צריכים הרבה ללמוד מכאן, כי הבאנו כבר כמה פעמים שהגר"א בביאור הגר"א לספרא דצניעותא בפרק ה' דף ל"ד טור א' אומר, שכל מה שמסופר בחז"ל על האבות, זה חוזר בכל דור ודור, בכל אדם ואדם, אבל לא בצורה החיצונית של הדברים, בצורה הפנימית של הדברים. אז אנחנו צריכים לראות איפה זה, בחיים שלנו, הסיפור הזה נמצא. אומרת לנו התורה, אדם יש לו התלבטות מה לעשות בחיים, כגון ללכת ללמוד, ללכת לשחק, כל מיני התלבטויות. אז אם אדם זוכה, הוא יודע תמיד לבחור ברצון השם נגד כל השטויות. אבל אם אדם לא זוכה, אז מה הוא חושב? או, המשחקים זה יותר טוב מאשר הלימוד. אומרת התורה, זה מה שנראה לו עכשיו. אבל באורות הרוחניים זוכים לעוד הרבה דברים שאותם הוא לא רוצה להפסיד. את עצם עכשיו ללמוד תורה או את הזכויות שיש לו לעשות הוא מוכן להפסיד, אבל הוא לא יודע איזה הפסד עתיד עלול לבוא יחד עם ההפסד הזה. וזה לימד יצחק אבינו את עשיו. אמר לו, אל תסתכל על זה שני דברים נפרדים. קודם מכרת לו את הבחורה, עכשיו הוא גנב לך את הברכות. זה היה באתניה. כיוון שהוא קנה ממך את הבחורה, אז הברכות מגיעות לו. זה לא עזר שום דבר, זה מה שבאמת נהיה בסוף. שום דבר לא עזר לעשיו נגד זה. אז זה אנחנו צריכים לדעת את המשמעות של הבחירה שיש לנו. אנחנו הרבה הרבה פעמים עומדים בפרשת דרכים, מה לעשות היום הזה, מה לעשות השבוע הזה, מה לעשות השעה הזאת, מה לעשות הדקה הזאת. תמיד לחפש רק את רצון השם יתברך. כמה שיותר להתקרב לתורה, כמה שיותר להתחבר להשם יתברך, זה הדברים שנותנים לבן אדם את האורות הרוחניים, שבזה תלוי גם הניתון של עכשיו וגם לעתיד לבוא, מה יהיה המצב שלו. וזה המשנה במסכת אבות בפרק שישי. אמר רבי יוסי בן קיסמא, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, פגשתי אדם אחד, שאל אותי, רבי, מאחד אתה? אמרתי לו, מיר שכולה חכמים וסופרים. אמר לי, רבי, רצונך שתדור עמנו ואני אתן לך 1,000,000, דהיינו מיליונים של כסף וזהב ועבדים טובות ומרגליות. אמרתי לו, אפילו אתה נותן לי כל כסף וזהב ועבדים טובות ומרגליות שבעולם, איני דר אלא במקום תורה שאין מלווין לו לאדם לבית עולמו, לא כסף ולא זהב, לא עבדים טובות ומרגליות, אלא תורה ומצוות בלבד. כל החיים מלאים את הניסיון הזה. הבן אדם תמיד עומד בפרשת דרכים, במה להעדיף, האם עוד קרבת השם, עוד דורות רוחניים, או חס וחלילה דברים אחרים, אפילו אם לא דברים אסורים, אבל דברים של הבל. והאדם צריך להיות חזק בדעתו תמיד, לבחור באמת באורות הרוחניים, ואיך האדם זוכה באמת לבחירה הזאת. יש הרבה דרכים, אבל השניים העיקריות, האחת הם, שאדם מתבונן בדעתו, ויחשוב בהיגיון, מה המטרה שעבורה בא לעולם, הוא יבין שהמטרה שעבורה באה לעולם זה קרבת השם, ואז הוא ישקע את הכוחות בזה. הדרך השנייה, כתוב הפסוק במגילת איכה, צעק ליבם אל אדוני, חומת בת ציון הורידי כנחל דמעה יומם ולילה. אל תתני פוגת לך, אל תדום בת עינך, קומי רוני בלילה לראש השמורות, שפחי כמים ליבך נוכח פני אדוני, שי אליו כפייך, על נפש עוללייך העטופים ברעב בראש כל חוצות. מה הכוונה של הפסוקים האלו? אומר ירמיהו הנביא,
זה היה בתקופת החורבן. בית המקדש זה היה המקום שקירב את עם ישראל להשם יתברך, כמו שכתוב בפסוק בפרשת תרומה פרק כ"ה פסוק ח', ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. על ידי המקדש יש השראת שכינה בתוכנו, בתוך עם ישראל. כשנחרב בית המקדש נתמעתה השראת שכינה. אומר ירמיהו הנביא, צעק ליבם אל השם, חומת בת ציון הורידי כנח על דמעה יומם ולילה, אל תתני פוגת לך, אל תדום בת עינך. הנשמה, בעומק הנשמה, כל יהודי רוצה את השם יתברך. הלב, בעומק הלב, צועק אל השם יתברך, נגד הריחוק מהשם יתברך. על עומק הנשמה של כל יהודי, יש שם רצון חזק להתקרב אל השם יתברך. צריך להחיות את החלק הפנימי של הנשמה, לעורר את החלק הזה מהתרדמה שלו. הרמב"ם בכמה מקומות כותב, בהלכות שופר, בהלכות תשובה, בפרק ג' הלכה ד', שהוא מדבר על מצוות שופר, ובהלכות מזוזה בסוף פרק ו', שרוב העולם שוגים בהבלי הזמן, וישנים שינה ארוכה. מה פה, הרמב"ם משתמש בלשון ישנים. הנשמה עצמה, במהותה מחוברת לשם יתברך, במהותה מבקשת את השם יתברך. הבעיה שהאדם מרדים את זה, ואנחנו צריכים לעורר את הנשמה, את הצד הכי פנימי שבנשמה, את הצד שחזק חזק מחובר לשם יתברך. את החלק הזה אנחנו צריכים לעורר בכל כוחנו ובכל ליבנו. כשהחלק הזה מתעורר, אז האדם רואה את החיים לגמרי בצורה אחרת. האדם מבין את החיים בצורה לגמרי אחרת. הגמרא במסכת תענית דף כ"א עמוד א' אומרת שאילפא ורבי יוחנן היו יושבים ולומדים יחד בישיבה, והם היו עניים מרודים, אמרו אין ברירה, צריך לצאת קצת גם להתפרנס. הם הגיעו ליד כותל, ראו לאכול שמה. באו מלאכי השרת, רצה אחד מהם לדחוף את הכותל עליהם, להרוג אותם. אז זה שהם עזבו חיי עולם, התורה הקדושה, והלכו לעסוק בחיי שעה במסחר. אמר לו המלאך השני, לא, אל תראו אותם, יש אחד מבדי קיימה לשעת, המסבר שהוא עתיד להיות ראש הישיבה. רבי יוחנן שמע את זה ואילפא לא שמע. אז רבי יוחנן הבין שהכוונה אליו, הוא חזר, המשיך לעסוק בתורה מתוך עוני. מה אנחנו רואים כאן? דבר נורא. אילפא ורבי יוחנן היו מבואר במפרשים, עוד מההתחלה הם היו מחשובי המוראים. והם הבינו שאין ברירה במצב כזה קשה, מוכרחים כבר לצאת קצת לעבוד, להתפרנס. אבל בשמיים, המלאכים שבשמיים רואים מה שפה לא רואים. בשמיים ראו מכל רגע של לימוד תורה של רבי יוחנן ואילפא, איזה אורות עליונים נעשה לכל עם ישראל. אז הבינו בשמיים, בשום אופן אסור לתת לצאת לעבוד. ועד כדי כך השגיאה הייתה חמורה שכמעט הרגו אותם על זה. מלאכי השרת כמעט הרגו אותם על זה. מה פשר הדבר? מסביר רב חיים וולוז'ין זצ"ל בספר נפש החיים, על פי דברי חז"ל בהרבה מקומות, כל רגע שאדם לומד תורה, כל רגע שאדם מתקרב לשם ברך, נהיה אור רוחני גדול מאוד בכל העולמות. זה המקיים את העולמות. אבל אילפא ורבי יוחנן לא יכלו לראות את זה. דבר ראשון, הם היו בעולם הזה, דבר שני, אין שמה בתוך גוף עם כל זה שהם היו בעלי דרגה גבוהה מאוד, אבל הם לא יכולים לגמרי לדעת את זה. המלאכים הם רוחניים יותר, הם נמצאים למעלה בשמיים. הם באו להודיע את זה לרבי יוחנן. האדם פה בעולם הזה לא יכול להבין את המשמעות של המעשים שלו, עד איפה היא מגיעה. אדם מסופק אם עכשיו לשבת ללמוד או להתבטל, לעשות כך או לעשות כך. אדם צריך לדעת. אין לנו פה בעולם הזה אפשרות לדעת עד אחד הדברים מגיעים. בין לצד החיוב לצד הטוב, בין לצד השלילה לצד הרע. וכשהאדם באמת עובד את השם יתברך בעומק נשמתו, הכוחות הרוחניים שהוא מקבל בעבודת השם הם הרבה הרבה יותר גדולים. מבואר ברשש בספר נער שלום, שכשאדם עובד עם התלהבות פנימית את השם יתברך, זה לא סתם איזו תוספת של התלהבות. הוא עובד בחלקים הרבה יותר גבוהים של הנשמה.
ועל ידי זה ממילא מובן מדבריו שם, שהוא מגיע לחלקים הרבה הרבה יותר גבוהים בעולמות העליונים באופן ישיר. ואז הכוח הרוחני של עבודת השם שלו הוא הרבה יותר גדול. כל יהודי יכול להגיע להישגים עצומים בעבודת השם ברך. רק להתמסר בזה, לזה באמת, בכל לב ובכל נפש. וכל אחד יכול להגיע לזה. הגמרא מספרת במסכת עבודה זרה על רבי אליעזר בן דורדיא, בדף עמוד א', שהוא היה סמל הרע של אותו הדור. וכשהוא חזר בתשובה, אומרת הגמרא, שהוא הניח ראשו בין ברכיו, וגאה בבכי עד שיצאה נשמתו. מרוב בכי הוא מת. אין לנו מושג, אנחנו לא יודעים איך עושים כאלו מדרגות גבוהות. אבל מה אנחנו יכולים ללמוד מכאן? לפעמים בן אדם אומר, איך ייתכן שאני אוכל לעבוד לשם מדרגות גבוהות? אני נכשלתי בכאלו וכאלו דברים, אני כל כך פשוט. מספרת לנו גמרא, זה לא כך. אפילו רב אליעזר בן דורדיא, שהיה ממש נכשל בהמון דברים לפני שהוא חזר בתשובה. כשהוא החליט לחזור בתשובה, עזרו לו מהשמיים להגיע לדרגה של עומק הלב הכי חזקה שיכול להיות, עד שמת מתוך הבכי הגדול הזה. אבל האדם צריך להאמין בכוח שלו, להאמין בזה שאם הוא יתאמץ, הוא יכול להגיע להישגים גבוהים מאוד, כולם יכולים ללא יוצא מן הכלל. מי שמהשמיים נתנו לו כוחות יותר גדולים, אם זה נתנו לו כישרון חזק או תכונה של התמדה טבעית, אז יכול להגיע מקל וחומר, יכול להגיע יותר, אבל כולם יכולים להגיע גבוה, רק להתאמץ באמת מעומק הלב, מעומק הנשמה. להשתדל לנצל כל רגע ללימוד תורה, להשתדל לנצל כל רגע לעבודת השם ברך, כל מתי שיכולים, אפילו מי שמוכרח לפרנסתו לעבוד, אבל בכל הזמנים שנשאר, להשתדל כמה שיותר. התמדת התורה, יגיעת התורה, התפילה שתהיה הכל מעומק הלב, מעומק הנשמה, כמו שכתוב בפסוק בספר שמואל פרק א', קראנו את זה בהפטרה של יום ראשון של ראש השנה, שחנה הנביאה אמרה לאלי הכהן על התפילה שלה, ואשפוך את נפשי לפני השם. מה הכוונה? שמלבד שהיה כוונת הדברים להבין שמדברים לפני מלך ומדברים איתו, ואשפוך את נפשי לפני השם זה יותר מזה. להתחבר בתפילה לשם יתברך. הנשמה תמיד מחוברת לשם יתברך, אבל בשעת התפילה הנשמה מתחברת יותר, וכמה שהאדם מתפלל יותר מעומק הלב, יותר בשפיכת הלב, אז החיבור של הנשמה שלו לשם יתברך שנעשה על ידי התפילה הוא חיבור יותר גבוה. ואומר רב חיים ויטל צאנז בספר שערי קדושה חלק ג' או שער ג', אני זוכר, אומר, הוא מחולק שם גם לחלקים גם לשערים, הוא אומר שם שאדם צריך לדעת שכשחושבים על השם יתברך, על אחת גם וכמה, כשדבקים במחשבה בשם יתברך, זה לא סתם שבמציאות הוא חושב, זה הרבה מעבר לזה. נוצרים על ידי זה חיבורים רוחניים, נוצרים על ידי זה אורות רוחניים גדולים מאוד, והאורות האלו מלווים את הבן אדם. רק האדם צריך לשמור את עצמו לא לגרש את האורות האלו, לא לעשות דברים שמגרשים את האורות האלו. בהפטרה של הפרשה מספר מלאכי, כתוב בפרק ב', וידעתם כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת להיות בריתי את לוי, אמר אדוני צבאות. בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ואתנם לו מורה ויראני, ומפני שמי ניחתו. תורת אמת הייתה בפיו, ועוולה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים השיב מאבון. כי צוותי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך אדוני צבאותו. מה פירוש הפסוק? בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ואתנם לו מורה ויראני, ומפני שמי ניחתו. כתוב בביאור הגל לספר הזוהר. אפילו אהבת השם ויראת השם שיש לאדם זה מתנה מהשם יתברך. אלא שעל ידי שאדם משתדל להגיע לזה, נותנים לו את זה מהשמיים. זה אומר לנו כאן הפסוק. בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ואתנם לו מורה ויראני, ומפני שמי ניחתו. המורה זה מתנה מהשם יתברך, אבל איך מביאים את זה? בריתי הייתה איתו החיים והשלום. ברית, כתוב בהגרלת ספר יצא, כל מקום שכתוב ברית בין השם יתברך לעם ישראל,
הכוונה לדבר שיש לו כוח רוחני לחבר את הנשמות של עם ישראל לשם יתברך. אנחנו מצידנו צריכים לעשות את ההשתדלות כמה שיותר להיות מחוברים ודבוקים בכל כוחנו לשם יתברך. ועל ידי החיבור הזה האדם מקבל יראת השם ואהבת השם גדולה מאוד. החיבור הזה של הנשמה להשם יתברך זה השורש של כל המדרגות העליונות. אור החיים על התורה בתחילת פרשת החרמות מדבר את זה באריכות, שעל ידי החיבור של הנשמה להשם יתברך שנעשה על ידי דבקות המחשבה בהשם יתברך, זה נותן עוצמות רוחניות חזקות מאוד לאדם. והדבקות בתורה הקדושה במידה מסוימת כמוה, כלול בזה הדבקות בהשם יתברך, כמו שכתוב בספר נפש החיים, היות שכל התורה כולה שמותיו של השם יתברך. אז העיקר הגדול שאנחנו צריכים להשתדל, כל אחד לפי יכולתו, כמה שיותר לנצל את הזמן שלנו ללימוד תורה ועבודת השם. להשתדל, זה לא קל, אבל כל אחד לפי יכולתו, כמה שיותר להתרחק מאיבוד הזמן בשטויות והבלים. והיצר הרע כל הזמן מנסה לפתות את הבן אדם על אלף דברים אחרים, רק לא לימוד התורה. למה? כי הוא יודע, היצר הרע, שהלימוד התורה בזה יש את האורות הכי גדולים, כמו שכנסת זו לימוד תורה כנגד כולם. אומר האריזה על ספר שער הגלגולים, שכל המטרה של היצר הרע להכשיל את הבן אדם זה כדי לגנוב ממנו את השפע. אם האדם נכשל הולך אחרי היצר הרע, השפע הרוחני שלו מהשמיים, חלק מזה עלול ללכת חס וחלילה לכוחות הרע, והם מחכים לזה, מחפשים את זה. ואנחנו צריכים לשמור את עצמנו מכל משמר. ועיקר השמירה, שני דברים. כמה שיותר התמדת התורה בכל הכוח, וכמה שיותר תפילה על השם בך מעומק הלב. בין בנוסח שתקנו חדל, בין אם אדם מוסיף הוספות, בסוף התפילה, בסוף אלוקי נצור, לפני יול רצון האחרון, מוסיף בקשות להשם ברך. תמיד, תמיד, שזה יהיה מעומק הלב. תמיד להיות מחוברים בעומק הלב, במקום הכי עמוק שבלב, אל השם יתברך. כתוב בפרשה שבהתחלה יצחק אבינו אהב את עשיו. כמו שכתוב, אהב יצחק. ואהב יצחק את עשיו כצייד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. וגם בברכות, יצחק שלח את עשיו לקבל את הברכות, להביא אוכל לקבל את הברכות. ורבקה שלחה את יעקב. אחרי זה, כשנכנס יעקב אבינו, כתוב, ויגש וישק לו וירח את ריח בגדיו ויברכהו ויאמר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. אומרים חז"ל, מה הכוונה? אומר רש"י, אלא מלמד שנכנסה עם אורח גן עדן. מאיפה נכנס ריח גן עדן עם יעקב? יעקב, על ידי המעשים שלו, היה עושה אור גדול בעולמות העליונים, וההערה הזאת נכנסה יחד איתו. לעומת זה, כשנכנס עשיו, כתוב, החרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד. אומר רש"י, מדרשו ראה גיהנום פתוחה מתחתיו. צריך להבין, עד היום לא כך התייחס יצחק אל העניין. עכשיו פתאום הוא רואה שיעקב אבינו זה ריח גן עדן, ואצל עשיו הוא ראה גיהנום פתוחה מתחתיו. מה השתנה הפעם הזאת מכל הפעמים שהוא כך הרגיש וראה? יצחק אבינו שביקש לעשיו שיביא לו אוכל כדי שהוא יברך, הברכות האלו היו דבר גבוה מאוד. יצחק אבינו היה בעלייה רוחנית גבוהה מאוד באותה שעה. רש"י אומר בפרק כ"ז פסוק ב' שיצחק חשב שיכול להיות שהוא עומד להסתלק מן העולם. אז מיותר לומר איך יצחק אבינו מכין את עצמו לעלות לעולם האמת. ומתוך העלייה הרוחנית הזאת הוא רצה להעביר את הברכות לדור הבא. ולכן באמת אנחנו רואים שכל כך התאמצו יעקב ורבקה שיעקב יקבל את הברכות. ולכן עשיו כל כך התרגז על זה, כי ידעו שהברכות האלו זה דבר גדול מאוד. כי זה ניתן מתוך עלייה רוחנית גבוהה מאוד. כשיצחק אבינו עלה בעלייה רוחנית לעולמות העליונים, שם רואים עד איכן ההבדל מגיע. כמו שהבאנו באילפה ורבי יוחנן,
שרבי יוחנן רצה לצאת לעבוד. הוא לא ידע עד איכן הכוח של התורה שלו מגיע. כמה שרבי יוחנן הוא פי מיליונים, פי מיליארדים מהמושגים שלנו. אבל עם כל זה, כמה שהוא הבין את הערך של התורה, סוף סוף הוא בן אדם בתוך גוף, והוא נמצא בעולם הזה, היה צריך לשלוח מלאכים שהם נמצאים למעלה ובלי גוף, שהם רואים איזה אורות עליונים התורה שלו עושה. כשהם רואים את זה, אז הם יודעים להכריע לו את הספק, לצד להמשיך בתורה. אצל יצחק אבינו, כל עוד שלא היה את העלייה הרוחנית הזאת, שהיה באותה שעה, הוא לא ראה את ההבדל הנוראי שבין יעקב אבינו לבין עשיו. כשהוא עלה, הוא ראה את הכוח הגדול. אנחנו צריכים לדעת, יש לאדם שעות שהוא לומד תורה, יש שעות שהוא מבזבז, הבן אדם חושב טוב, זה שעות יותר טובות, זה שעות פחות טובות. אחרי 120 שנה מגיע למעלה, הוא רואה, זה לא עניין של שעות פחות טוב יותר טובות. ההבדל בין זה לזה שמיים וארץ. כל רגע שמנוצל לעבודת השם, הכוח שלו הוא גדול שאי אפשר לתאר. וחס וחלילה כל רחוק מהשם יתברך, נורא והיום, איזה סבל זה לנשמה. אז הכלל עולה באופן מעשי מכל הדברים האלו. אנחנו צריכים לראות כל אחד, אני מקווה נוכח את עצמי יותר מן האחרים, איך עושים את החשבון הנפש. יש לנו 168 שעות כל שבוע, 7 פעמים 24, לראות איך באמת לנצל כל רגע ורגע אפשרי ללמוד תורה, כל רגע ורגע אפשרי לעבודת השם. כמובן, אני מוכרח לשמור על הבריאות, אבל מה שביכולת לעשות, להתמסר לזה, וכמה שיותר זה יהיה מעומק הלב, וכשנעשה מעומק הלב, אז יש לבן אדם יותר כוח להחזיק מעמד עם זה. הוא נהנה מזה, הוא מרגיש את החיות של הנשמה בזה. שמעזור נזכה כולנו כמה שיותר להרבות בלימוד התורה, כמה שיותר תקרב לשם ברך, שמעזור נזכה כולנו בניין במקדש מרבנו אמן, ועד משיח תזכן מרבנו אמן.